ערב טוב. איזה זכות. שלום עליכם. מתחילים ככה במקום חדש. מקדיש גם את השיר הזה לעילוי נשמת, וגם את השיעור לעילוי נשמת, שלום עליכם. יש פה חתן, עוד יומיים מתחתן, לוי. איזה צדיק, איזה זכות. מזל טוב, אחי. קודם כל אנחנו נחבר את עצמנו לחתן. ויש פה גם חתן וקלה, בני שבוע וחצי, משה ואלישבע. יש פה עוד חתן עוד יומיים, לוי, לחצי השני שלו חגית. בואי בשלום עטרת בלה, גם בשמחה ובצה עולה, תוך אמוני ים סגולה, בואי חלה, בואי חלה. בואי בשלום עטרת בלה, גם בשמחה ובצה עולה, תוך אמוני ים סגולה, בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. ניי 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 ניי. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה. ניי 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 פני שבת נקבלה. לילה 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 תקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת תקבלה. שבת נקבלה. פני שבת נקבלה. ערב טוב ומבורך. שומעים בסדר בסוף, ככה?
מגיע. אז רציתי להקדיש את הלימוד. איזה גאט הוידאו, זה בדיוק בזמן, אחי. בדיוק עכשיו. נקדיש את הלימוד לילו נשמת עדיאל בן יעל שרה. פיגוע שהיה, כן. עצוב מאוד. כן. ויש לנו בעצם בקשה עמוקה לחיים. חיים, ממש חיים במובן העמוק שלהם, וגם במובן הרדוד שלהם. בצורה הכי פשוטה, בקטע של לנשום. רצון לכל אחד ואחת. לרפואה של הרב מרדכי אלישיב בן שושנה. אז רציתי בעצם, מה שרציתי לדבר, אנחנו ככה בהתכווננות של פסח, ובהתכווננות הזאת יש לנו את את הבקשה העמוקה לצאת מעבדות לחירות, משעבוד לגאולה, וזה מין הוויה שהיא קצת חוזרת על עצמה במהלך השנה. אנחנו כל שנה חוגגים את פסח, ועדיין מרגישים שיש לנו הרבה דברים להיפרד מהם, הרבה שיעבוד, שהוא בקשה עמוקה, בקשה פנימית, להיפרד ממנו. כן, זה מקליט. תודה רבה. תודה רבה. תודה. אני מקווה שכן. לא, זה מקליט. מקליט. מקדישים את הלימוד לכל מי ששומע את ההקלטה. וגם לכל מי ששומע בחי דרך הלוויין, וגם למי שלא שומע, נכון, גם לו אנחנו מקדישים את הלימוד, אפילו שהוא לא ידע את זה, אבל הוא מרגיש את זה. אולי גם אם הוא לא מרגיש את זה, אז הוא ירגיש את זה. אולי. אולי הוא גם לא ירגיש את זה. אולי הוא ירגיש את זה פעם. רציתי לדבר על המרירות ששוכנת בתוך הלב, ואיך אנחנו בעצם מבקשים לרפא אותה. בעצם יש מרירות ששוכנת בלב, והמרירות הזאת היא מרירה. היא גורמת לי בעצם לבחור בחירות ממקומות מרירים, להתמודד את ההתמודדות שיש לי בחיים מהמקום המריר, ובעצם היא גם גורמת לי להתנתק מהידיעה שיכול לעבור דרכי משהו אחר לגמרי. בעצם יש מרירות שהיא נעימה כזאת, כמו בירה. בירה זה דבר מריר והוא טעים. שוקולד מריר. אבל יש מרירות בתוך הנפש, זאת שגורמת לי להגיב לדברים בצורה בודדה, בצורה כואבת. מובא. שלום עליכם.
שלום עליכם. מובא בספר ליקוטי מוהר"ן על הכוח של הדברים בעצם לפעול בתוך הגוף שלי, דברים שאני עובר. מובא שיש תורה שנמצאת לכל אחד ואחת מאיתנו בעצמות. יש תורה בתוכי, בתוך העצמות שלי. והתורה הזאת היא, שלום עליכם. התורה הזאת היא חקוקה בתוכי. אני חושב דרכה, אני הולך דרכה, אני מתרגש דרכה, אני פועל דרכה. נחקקת לי התורה הזאת בתוכי. החוויה הקשה שאני חווה היא בעצם גורמת לצירוף האותיות שנמצאים לי בתוך העצמות להשתנות מרע לרע או מכל מיני צורות כאלה ואחרות. בעצם צירוף האותיות שנמצאות לי בתוך העצמות משפיעות לי על הנפש ועל האישיות וגם על המחשבה שלי. יש את מה שאני חושב בשכל, יש את מה שאני מרגיש בלב, ויש את מה שיוצא ממני. פשוט זה בעצם משהו הרבה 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 יותר מובנה בתוך רמת העצם. בעצם חוויות שאני עובר הן משפיעות לי ברמה שזה חודר לי לעצמות, ככה מובה. ותהי אבונותם חקוקה בעצמותם. האבונות שלי, החוויות בעצם שהן היו חוויות פוגעניות, הם יוצרים לי חקיקה אחרת וצירוף אחר ברמת העצמות. צירוף שאני לא מודע אליו והוא מפעיל אותי, אני פועל ממנו. זה בעצם מאוד מאוד משפיע לי על הוויית החיים שלי, בין אם אני מודע לזה ובין אם אני לא מודע לזה. מובא בזוהר שבדורות הקדמונים הייתה ידיעה, היה ידע כזה לזהות את צירוף האותיות. איך אני יכול בעצם את סוד צירוף האותיות. יש לי המון המון דברים שאני בעצם, אני חולם, אני רוצה, אני... יש לי תשוקות בעצם לחיים אמיתיים, אבל בעצמות שלי יש ידע אחר שהתקלקל באיזשהו מקום. הידע הזה מחוויה שחוויתי או שחונכתי על ידה, שלום עליכם. והוא בעצם יצר אצלי איזשהו סוג של תפיסה שונה, מרירה, בתפיסת החיים שלי. אם הייתה לי תפיסה בעצם במהות שלי, בעצמות שלי, הייתה לי בעצם תפיסה רחבה, אז היא בעצם הצטמצמה לתפיסה כואבת, לתפיסה מרירה. דיברנו על זה גם שבוע שעבר, על נוקשות. הנוקשות והמרירות, יש להם קשר אחד לשני. ותהי אבונותם חקוקה בעצמותם, ככה מובא בספר יחזקאל, שיש מציאות שבעצם העצמות שלי הן מקבלות פתאום ידע אחר, תורה אחרת, מחשבות אחרות. הרבה דברים שאני מנסה לפתור אותם ברמת השכל או ברמת הלב, זה לא נוגע שם, כי אני מרגיש שזה בעצם משהו עמוק יותר, זה משהו שחקוק בתוכי. המענה לדבר הזה, אחד מהנקודות שנותנים מענה לדבר כזה, זה להצליח, שלום עליכם, זה להצליח לדבר את מה שחקוק לי בתוך העצמות. כתוב שבצלאל, כשהוא בנה את המשכן, הוא ידע את הסוד של האותיות שנבראו בהם השמיים והארץ. כי כל החיים בעצם בנויים אותיות, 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 אותיות.
ודברים שבעצם נפגעו, הם בנויים מאותיות שעברו איזה שיבוש. בצלל ידע בעצם את הסוד שנבראו בו האותיות, שנבראו בו השמיים והארץ, ועל פי זה הוא בנה את המשכן. בן אדם היה מגיע למשכן, אומר, מתוודה על האבונות שלו, על החוויות הכואבות שהוא חווה, ובעצם סדר האותיות הולך ומסתדר לו בחזרה לצירוף הנכון, כל אות ואות הולכת למקומה. פלא גדול. בעצם יש בתוכי ידע שעד שאני לא אגיד אותו, אז אני לא אתן לו בעצם את המקום לחזור להתקן. יש לי את הרצונות שלי, את המקומות שאני נורא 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 רוצה להיות בהם, נורא רוצה להאמין בהם, אני רוצה להאמין בזוגיות, אני רוצה להאמין בטוב, אני רוצה להאמין בשמחה, אני רוצה להאמין באמונה, אבל בעצמות שלי חקוקה בדידות אינסופית. וכל עוד אני לא אזהה אותה, אגיד אותה במילים ואוציא אותה, אז אני גם לא יכול בעצם לעשות את התיקון, עבודה של ריפוי. לכן בעצם הדבר הראשון שמומלץ בדבר הזה זה בעצם וידוי, זה בעצם להוציא בפה, ממש בדיבור. את הכאב שטמון בפנים. וככה מובא בזוהר, שאל לך אות, מאים השם אלוקיך. העמק שאלה, או אגביה למעלה. יש שם איזה אמירה כזאת, שאל לך אות, הנביא, שלום עליכם, הנביא ישעיה מגיע אל המלך, ואומר לו, שאל לך אות, תבקש לך סימן, מאים הקדוש ברוך הוא, מאים השם אלוקיך, העמק שאלה, או אגביה למעלה. בזוהר הוא אומר, שאל לך אות, זה לא סימן, זה אות ממש. זאת אומרת, תבקש את האות שלך שאתה צריך לרפא. פלא גדול. פלא גדול. תמצא את נקודת החוויה שנפגעה אצלך בתוך העצמות, כי היא בעצם מפעילה אותך. היא ממשיכה אותך. איך אני יכול לזהות שמשהו נפגע לי ברמת העצמות? עצמות זה מלשון עצמות. זה בעצם משהו שדבוק לי לזהות האישית שלי עם עצמי. אני בעצם מזהה שאני נורא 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 מסתגר בזוגיות, איך שזה נהיה מעמיק, אני פתאום מזהה שאני מפנה את הגב שלי, שאני מתרחק, או שאני דוחה. אז אני מבין שיש שם איזה משהו שהוא פשוט לא בסינכרון עם הרצונות שלי. זאת אומרת, הרצונות שלי אומרים לנצח, לעד ולעולמי עולמים. זאת אומרת, רק ברגע שהלב ייפתח, זה שמה, זה מדהים, זה יהיה שמה. הרצונות שלנו, אנחנו מתחברים אליהם, בדרך כלל בעולם הגעגוע. זה פלא גדול. אני מגלה את עצמי כמאסטר בעולם הגעגוע. מאסטר בעולם הגעגוע זה בעצם אומר, אני אוהב אותך בוואטסאפ. אני אוהב אותך כשאתה בחוץ לארץ, ואז אנחנו מתכתבים. ואז אני נזכר כמה אני אוהב אותך. כמה תמיד אני רוצה שנהיה ביחד. כשאני נכנס לעולם המציאה, אני פוגש את עצמי. פלא גדול. וזה בלגן רציני. כן. אני בעצם מזהה שיש איזו סתירה, יש חוסר סינכרון מדהים בין הרצונות שלי לבין העצמות שלי, העצמות שלי. עצמות זה מלשון עצמות. העצמות שלי, המציאות שאני מונח בה בפועל ממש, היא חקוקה בחוויות שבעצם שיבשו לי את מה שאני, רוצה. ובעצם כדי להחזיר את הסינכרון הזה בין מה שאני רוצה לבין העצמות שלי, לבין המקום שאני נמצא, אני צריך לעשות ביניהם קשר. והחלק הראשון זה קודם כל להגיד את מה אני נמצא, את איפה אני נמצא,
את מה נמצא לי בתוך העצמות. גם אם זה יש שם הרבה מאוד כאב. כשאני אומר את זה, אני מרפא את זה. אבל אני צריך להגיד את זה בהתמסרות, בלב שמוכן להתמסר. רבי נחמן מביא את הפסוק, כל דבר אשר יבוא באש, תעבירו באש. דבר שהוא בא באש, תעבירו באש. זאת אומרת, חוויה שהיא נצרבה בך בצורה עוצמתית, אתה לא יכול להוציא אותה בצורה קרה. אם אתה רוצה להוציא אותה, זה צריך להיות בצורה עוצמתית כמו שחווית אותה. ככל שאני אסכים בעצם לדבר את זה ולהיות שמה, אבל להיות שמה, אז אני יכול ליצור ממש ריפוי ברמת העצם. ממש ככה, פלא גדול. מה? בשורה טובה תדשן עצם. יפה, יפה מאוד. זה ממש פלא, כי בעצם אנחנו, שלום עליכם, בעצם היכולת שלי ליצור מציאות שהיא חדשה, היא תלויה בזה שאני עובר במקומות שאני נתקעתי בהם. כי בעצם העצם, היא משאירה אותי עד עצם היום הזה. ממש ככה. כי זה ממש מה שנקרא בעצם היום הזה. בעצם היום הזה יצאו ישראל ממצרים. זאת אומרת, עד שאני לא יוצא מהעצם של עצמי, אני לא יוצא ממצרים. פלא גדול. דווקא עצמי לבשרי. יש לי את הבקשה שהעצם שלי, העצמיות שלי, היא תדבק בבשורה שלי. דווקא עצמי לבשרי. הבשורה שלי זה הרצונות שלי, זה חתיכת בשורה. כשאתה מתחבר למה שאתה רוצה, וואלה, זה הבשורה של החיים. אבל כשזה לא מחובר לעצמי, אז זה לא. דווקא עצמי לבשרי. הנביא ישעיה אומר, שאל לך אות. העמק שאלה, או אגביה למעלה. כך הוא אומר. בזוהר אומר שהוא מציע שלוש אותיות שונות. האות הראשונה נקראת וו. שאל לך אות, כך אומר בזוהר, זוהי האות וו. קודם כל תבקש את האות וו. האות וו זה בעצם מרמז על כל חלקי הזהות באישיות. וו מרמזת על עמוד שדרה. עמוד השדרה הוא בנוי בצורה של האות וו, מהראש ועד קצה הגוף. שאל לך אות, קודם כל תחפש את העמוד שדרה שלך, את הזהות העצמית שלך. הזהות העצמית הזאת היא צריכה להיות בנויה כמו עמוד שדרה, שיש לה יכולת לדעת מי, ומצד שני יש לה גמישות להיות בתנועה. העמק שאלה, תעמיק שאלה, זה מלשון שאול לכאב, וזה גם מלשון שאלה. תעמיק את השאלה שלך. זוהי האותה התחתונה, ככה מובא בזוהר. תתחבר למקום הכאב שנמצא בך. שלום עליכם. תתחבר למקום הכאב שנמצא בך. או הגביה למעלה. זוהי האות יוד העליונה שבשם. תסכים להתחבר לתשובה של השאלה. זאת אומרת, יש בתוכי את העמוד המרכזי שבי, את העמוד השדרה, את הזהות העצמית, להתחבר לעצמי. יש לי את הכאב שלי. שלום עליכם. הכאב שלי זה השאלות הכי עמוקות שיש לי בחיים, ויש לי את התשובה לכאב הזה, שנמצאת בלמעלה שלי, או אגביה למעלה. בעצם המרירות הזאת, ברגע שהיא נחקקת לי בעצם, היא כבר נהיית חלק מהאישיות שלי. אני פשוט מריר. יש בגוף תאים תאים, כל תא באותיות אות. תא זה אות בהיפוך אותיות. התא זה או שהוא בעצם מבטא את האותיות שלי, את האישיות שלי, או שאני בעצם קלו בתוך התאים של עצמי, כמו תא של בית סוהר,
ממש ככה. בעצם המרירות הזאת, אני קלו בתוכה, אני רוצה הרבה מעבר, אבל יש בתוכי איזו נקודה שהיא לא מאפשרת לי את המעבר הזה. כשאני מריר, אני שוכח מי אני. אני שוכח בעצם את הנקודה הפנימית שהיא מחוברת אליי. אני שוכח שיש טוב בעולם. אני לא ממש מצליח לשמוע את מה שמדברים אליי, ואני לא ממש מצליח לשמוע את הדיבור, את הדיבור הפנימי שמדבר אליי. יש שם איזה ניתוק מסוים. מה שיוצר לי בעצם דבר מאוד מאוד מוזר, שהמרירות הזאת, לא רק שהיא נמצאת חלק ממני, אני מזהה שאני מכור לבריאות, שאני מכור אליה, אני מכור למרירות הזאת. אני כבר לא יודע איך פועלים בלי זה. אני לא יודע איך פועלים בלי רגשות אשמה. זה פשוט, ככה התרגלתי שאני מקבל אהבה, שאני עושה רגשות אשמה. אני מכור לזה. אני לא יודע איך פועלים בלי להיות אסרטיבי בצורה שהיא פוגנית. אני לא יודע איך לפעול בדיאלוג. כל הדברים האלה בעצם יוצרים אצלי התמכרות להזנה חדשה של החיים, שמה שנהיה לי ערב לחך זה טעם המרירות, דברים שהם בעצם מרירים למערכת העיכול. מובא בספר בית יעקב שיש תיקון לדבר הזה באכילת המרור של פסח. פלא גדול, כן, פלא גדול. מרור, יש בו איזה תנועה אחרת. כתוב שהמרור הוא מריר, יש לו טעם מריר בפה, אף על פי שהמרור שאנחנו אוכלים שקורין חסה די טעימה, אני חייב לציין. חרוסת זה טוב, נכון? אבל מה שאחינו האשכנזים הקדושים אוכלים חרין, זה באמת חוויה לא סימפטית. בכל מקרה, מובא שהמרור הוא מריר לחך, אבל כתוב בגמרא שהוא מהפך את המאכל. זאת אומרת שהוא בריא לפעולת המעיים. הוא בריא למערכת העיכול. כשהעצמות שלי מכוונות על מרירות, על מרירות עמוקה, קורה שם איזה פער גדול בין פעולת החך שלי לבין פעולת המעיים. מה הכוונה? אני אוהב לאכול דברים שעושים לי נזק. כן. נוצר איזה פער מאוד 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 רציני. זאת אומרת, אני אוהב לאכול כל מיני דברים שהם מאוד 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 טעימים לי, וכשאני רוצה לאכול משהו אני חושב על מה שטעים לי, אבל אין שמה בכלל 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 הקשבה ותשומת לב לכל מערכת העיכול שלי. מערכת העיכול שלי היא בודדה, אני לא נמצא שם בכלל בתשומת לב. המרור הוא בעצם מהפך מציאות שנותנת לי את המיקוד על מערכת העיכול, ונותנת רגע אחד את הטשטוש על חיבור הדבר דרך החך. באמת, התפילה הגדולה זה שיהיה חיבור גם לחך, שהדבר גם יהיה טעים לי וגם יהיה בריא לי. זה תפילה לעתיד לבוא. כן. אבל בשביל שהדבר שהוא בריא לי יהיה טעים לי, אני חייב לעשות ריפוי מסוים במערכת האימון הפיזית שלי, במערכת העצמות. זאת אומרת, כל עוד מה שאני נמשך אליו הוא מה שטוב לי בחך, ולא מה שטוב לי במערכת העיכול, אז בעצם אני נמשך לדברים שהם מרירים למערכת העיכול שלי, שהם לא עושים לי טוב, והם פועלים עליי את הפעולה שלהם. תודה. כשאני יוצר היפוך, נראה לי זה חזק מדי, נכון? צפצף. תודה רבה. כשאני יוצר היפוך בתוך הדבר הזה, אני לא אתקרב ככה למיקרופון. כן, לא התקרבתי. כשאני יוצר היפוך במערכת העיכול, ואני מנסה להיות בתשומת לב, האם הדבר הזה מתעכל אצלי טוב,
אז יש שינוי משמעותי במהלך החיים שלי. המפגש הזה של חך וקיבה, או חך ומערכת עיכול, הוא גם מפגש נפשי. יכול להיות שיש בן אדם שהמפגש שלי איתו הוא מצד החך מפגש להיט. הבן אדם הזה מחיה אותי, מרגש אותי, אבל שנייה אחרי שהוא הולך, כשאני מנסה לעכל את מה שהיה שם, אני מרגיש מרוקן, או לא מצליח לעכל, או כואב. אני מנסה לפגוש אנשים שמערכת העיכול שלי פועלת איתם טוב, שטוב לי איתם במערכת העיכול, שמתיישבים לי שם בתוך הלב, בתוך הקיבה, בתוך מערכת המעיים. ממש ככה, פלא גדול. שהחוויה שלי איתם היא חוויה נעימה. יש שם נעימות נפלאה. בשביל לעבור את המסע הזה, בתחילת הכניסה, בכל דבר ודבר, שאני מנסה לשים תשומת הלב למערכת העיכול, יוצא שמערכת האכילה היא בעצם נהיית מטושטשת ועוברת חוויה לא פשוטה של מרירות. עד שאני חוזר לאהוב את מערכת העיכול שלי, ואז חוזר לו בעצם סינכרון וחיבור בין החך שלי לבין מערכת העיכול שלי. פלא גדול. זה מסע של חיים. זה בעצם מסע מאוד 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 עמוק. לעשות היפוך בעצם, שאני בתשומת לב למערכת העיכול ששוכנת בתוכי. מערכת העיכול הנפשית, מערכת העיכול הרוחנית. אני יכול לזהות תורה שאני לומד, שהיא עושה לי עכשיו מדהים, כאילו זה היה מסקרן, זה היה מדהים. אבל פתאום אני רואה שזה לא מתעכל בתוכי טוב. משהו שם לא מתיישב לי בתוך הבטן. משהו שם לא בונה אותי נכון. משהו שם לא מחבר את עצמי לעצמי. אני הולך לאיבוד. ואז אני מבין שאני מאמיס על עצמי משהו לא נכון. אני מזהה שנכנסתי לאיזה מסעדה רוחנית שכתוב עליה "אכול כפי יכולתך". וזה לא עשה לי טוב. כי כל דבר שאנחנו אוכלים, אנחנו צריכים אחרי זה לעכל. אנחנו מעכלים בני אדם. אנחנו מעכלים חוויות. אנחנו מעכלים תורה. אנחנו מעכלים את עצמנו. ואם אני לא רגיש לחלק מערכת העיכול שהיא מעכלת, אז אני בעצם מתעלל בה ומכאיב לה. מרור זה שאנו אוכלים על שום מה? על שום שמררו המצרים את אבותינו, את חיי אבותינו. וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, ובכל עבודה בשדה, אשר עבדו בהם בפרך. העבודה מול המרור היא עבודה עמוקה מאוד. וימררו את חייהם בעבודה קשה, בעצם הם יצרו בעצם מרירות לתוך החיים שלהם על ידי העבודה הקשה. החוויה של עבודה קשה יצרה מרירות בעצמות. וימררו את חייהם בעבודה קשה, לאט לאט הנפש התרגלה לזה שלקושי של החיים, למרירות של החיים. וההרגל הזה הוא הלך וגדל והלך וגדל והלך וגדל, עד שזה הגיע לעולם החומר, בחומר, וזה גם הגיע לעולם הרוח שנקרא לבנים, נשון הלובן שיש בו. וגם לכל עבודת הנפש שנקראת עבודת השדה. וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודת השדה, אשר עבדו בהם בפרך. בפרך, כתוב שעבודת פרך זה פרח. הפה היה רך. פירוש הדבר, שכשהפה שלי בעצם הוא כבר לא בוחר, הוא לא בתודעה בוחרת, הוא נהיה רך. אני בעצם מכניס לתוך מערכת החך שלי דברים, לא בצורה מסוננת.
המפגש שלי מול אנשים, גם בדיבור וגם בהכלה, הוא לא עובר בעצם תהליך של בהירות וחדות. הוא נהיה רך. הרכות הזאת היא נראית כמו מידה טובה. אני בעצם רך, אבל בעצם אני לא רך. אני לא קשוב. להיות לא קשוב זה מאוד מאוד דומה ללהיות רך. כשאני לא קשוב, אני מאוד רך לאחר, ואני מאוד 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 מריר כלפי עצמי. כן. אשר עבדו בהם בפרך. בעצם כשאני נוטש את כל העבודה של הפה, שבעצם עבודה של הפה היא שומרת על עבודת הקיבה. היא לא מכניסה דברים שהם לא בריאים לקיבה, או דברים שהם לא במידה. אז בעצם הפה הוא מתרכך, בעצם לא עושה את הפעולה שהוא צריך לעשות. כשאני מכניס בן אדם שהוא מתייחס בצורה לא נעימה אליי, ואני ממשיך לדבר איתו ולהיות שם, הפה שלי רך. אבל בעצם הפה שלי רך, אבל משהו שם מאוד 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 נפגע במערכת העיכול. הפה שלי הוא צריך להיות תוצאה של הזהות העצמית שלי, של העבודה שאני עושה ביום יום. זאת אומרת, הפה שלי הוא אחד מהשומרים הגדולים שיש לי. עם מי לדבר, איך לדבר, איך להסכים שידברו אליי. בעצם הפה הוא לא מתרכך, הוא מתחדד, הוא נהיה חד. פרך זה גם להפריך משהו, לפורר אותו. הבית יעקב הוא מביא שכשאני בעצם, כשאני רך במקומות הלא נכונים, אני מתחיל להיות אלים במקומות הלא נכונים. זה מאוד מאוד כואב. הרבה פעמים בן אדם דווקא כשהוא אלים, זה כי הוא נורא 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 רך. המקומות בתוכי הכי רכים שנמצאים, אלה המקומות הכי אלימים שיש בתוכי. כי כשזאת רכות בעצם שהיא לא נכונה, שהיא לא אמיתית, זאת רכות שהיא פוגנית, שהיא מגיעה מהמקום המריר שבתוכי. רך, כן, תודה, בטח. אתן דוגמה. אני אחפש דוגמה ואני אתן אותה. זאת אומרת שאני נמצא במציאות, בתודעה, שיש משהו שאני יודע שאני צריך. כן, יש משהו שאני יודע שאני צריך. למשל, אני יודע שאני צריך שיכבדו אותי כאדם. פתאום הגיע איזה מישהו אחר שהוא יכול להיות בן אדם טוב, אבל הוא לא בתשומת לב, הוא מתייחס לא בכבוד הפשוט שאני ביקשתי, שאני ביקשתי מהחיים. מותר לי להגיד את זה. מותר לי לא לחייך כשאני נפגע. מותר לי. זאת אומרת, אם אני לא אחייך כשאני נפגע, זה בסדר. זה לגיטימי וזה אפילו חשוב. כי אם אני חייך כשאני נפגע, אני עכשיו צריך להקל את זה בתוך עצמי. ואז אני מריר. אני מתמרמר, בדיוק. אני מתמרמר על זה ואני כואב את זה, שריך, בדיוק ככה. נכון, מתלונן ביני לבין עצמי, או עם בן אדם אחר. מרור זה בעצם תיקון למרירות שיש בתוך אור. מר אור. זאת אומרת, יש אור מריר, ופתאום אני בעצם כבר לא מצליח לזהות אור שהוא מתוק, אלא המפגש שלי הוא מרור. רוצה לשאול? לעבור, להמשיך הלאה. ופה אני מדבר על נקודה שהיא בעצם אומרת, אם אני עכשיו אבלע את הדיבור הזה, אפילו ביני לבין עצמי, אם אני אסכים לקבל אותו, אז הוא יישאר חקוק לי בתוך עצמי. אנחנו לא ניצולים מהדבר הזה, אבל אנחנו יכולים רטרואקטיבית לשים לב איפה היינו רכים, כשלא היינו צריכים להיות רכים. זה לאו דווקא חייב להתבטא בין הבן אדם שנמצא מולי,
אבל בתוכי חייבת להיות איזה מקום שאני לא אוכל את זה. אני לא אוכל את הדיבור הזה. גם דיבורים אנחנו אוכלים. כן. יש מה? תאי זיכרון. יפה מאוד. יפה מאוד. יפה מאוד מה שאת אומרת. יפה מאוד. יפה מאוד. יפה מאוד. נכון, החוויות הן גם נצרבות לנו בתוך האור, שזה הטעים. נכון מאוד. בדיוק ראיתי שאור בתרגום אונקלוס זה משחה, בלשון משיכה. זאת אומרת, האור שלנו הוא יוצר מציאות שהוא נמשך לכל מיני דברים. האור עצמו. בעצם יש לנו את התנועה הזאת, המאוד מאוד מאוד חשובה, עם המרור, שזה נקרא עבודת פרח. עבודת פרח זה פרח. הבית יעקב אומר שעבודת פרח זה גם כן מפריך לי את החיבור העמוק שלי למי שאני. החיבור העמוק שלי, של מי שאני, זה נקרא ייחוס. ייחוס זה בעצם, אני מיוחס, אני מחובר בעצם לאין סוף, מחובר לבורא, מחובר לטוב. אחד מהשמות של מרור זה חסה. חזל אומרים, דחס רחמנה אלנה, שחס הקדוש ברוך הוא עלינו. זאת אומרת, מלשון ייחוס. זאת אומרת, לתת לי בחזרה להזכיר לי מי אני. להזכיר לי מי אני. כי כשבעצם נוצר פער בין החך לבין מערכת העיכול, אני כבר לא זוכר מי אני במפגש מול החיים. וכל מפגש ומפגש מרחיק אותי מעצמי. זה לא משנה במה אני אפגש. הכל זה מערכת אחת. גם מערכת התזונה שלי הפיזית שאני אוכל, גם מערכת התזונה הנפשית שאני ניזון ממנה, וגם מערכת התזונה הרוחנית שלי. ברגע שלא אין קשב נכון בין החך לבין הקיבה, אז נוצרת שם פעולה אלימה בכל פעם שאני נפגש מול החיים. אם אני אנסה ללמוד תורה, אז אני אלמד כמות גדולה של תורה שאין לי יכולת להקל, או תורה שהיא לא שייכת לשורש נשמתי, והיא מכאיבה לי, ואליה אני נמשך. וגם בזוגיות, וגם בהורות, בעצם המרירות הזאת היא כל כך חזקה, עד שהריפוי שלה, ובאותו דבר, במרירות. מה? כן. מרור זה שאנו אוכלים על שום מה? על שום שמרירו אבותינו, על שום שמרירו המצרים את אבותינו. זאת אומרת, בגלל שהם מרירו את אבותינו, אני עכשיו אוכל מרור? לא. זה לא עונש, בגלל שמרירו המצרים את אבותינו. אלא בגלל שמרירו המצרים את אבותינו, אבותינו אלה המוח והלב שנקראים אבותינו, הם עדיין מרירים. התודעה העמוקה שלי נקראת אבותינו. כי אני מחובר אליה בין אם אני ארצה ובין אם אני לא ארצה. הם מרירו את אבותינו בעצם, יש לי כבר משהו מריר בתוכי. וכדי לרפא את המרירות הזאת, אני מהפך אותה בכוח המרור. מה רציתי להגיד, דניאל? אפשר בכל, כן? כן. אז צריך לראות, אז הנקודה היא בעצם לראות איפה זה מריר לי. האם זה מריר לי במפגש מול החך, או שזה מריר לי במפגש מול מערכת העיכול. מערכת העיכול שלנו, לפעמים היא צריכה ריפוי לתקופה מסוימת, ואני מזהה שבכלל אני צריך להיות מאוד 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 עדין איתה. אני צריך לפגוש עכשיו תקופה מסוימת אנשים בלי ציניות בכלל, כי אין לי יכולת להכיל אותם. אני פוגש עוד בן אדם אחד עם ציניות, אני מוציא עליו נבוט. זהו, לא יכול. לא מסוגל. זה היה בשיא הרצינות, כן. לפעמים אני מזהה שמערכת העיכול שלי כל כך נפגעה, שעכשיו אני צריך תקופה מסוימת להגן עליה, בכוח הפה. ואז המרירות, במקום שהיא תהיה באזור הקיבה, היא עוברת לאזור הפה. זה מתבטא בלא.
זה מתבטא בלא, זה לא נעים לי, או לא, אני לא רוצה. שלום עליכם. רק אפשר בכל מחילה. כן. כשהמרירות בתוך הקיבה זה בעצם אומר ש... מרירות בקיבה זה בעצם מה שאני רוצה לרפא. כשאני נמצא בקשר שהוא מאוד מאוד, אני מאוד נמשך אליו והוא עושה לי מאוד מאוד רע. זה נקרא מרירות בקיבה. כן. ויש קשרים שאני פחות הייתי נמשך אליהם באופן פשוט, אבל הם עושים לי נורא נורא טוב. אני אומר, רגע, יש פה איזה בעיה. יש פה משהו בעייתי. אם מה שעושה לי טוב, אני לא נמשך אליו, ומה שעושה לי רע, אני נמשך אליו, זה אומר שמשהו נפגע אצלי בין אזור החך לבין אזור הקיבה. זה נקרא עבודת פרך, זה עבודה מופרכת. עבודה שהיא בעצם עשתה לי ניתוק בין מי שהיה לי לבין איך שאני חי. זה עבודה בלי חסה. וחסה זה בעצם, התיקון הדבר הזה, זה בעצם מתחבר בחזרה לאיחוס שלי. עוד פירוש של חסה שמובא שמה, זה להתרפא בחזרה במערכות יחסים שלנו. יחס. חסה מלשון יחס, כן. בעצם אני מזהה שהיחסים שלי עם הילדים שלי, עם ההורים שלי, עם בני הזוג שלי, הם יחסים מרירים. אני לא מעכל אותם נכון, אני לא מצליח לעכל אותם נכון. מובא בזוהר, ראינו את זה בתיקוני זוהר, שיש שם סיפור כזה שרבי שמעון בר יוחאי מספר, בעצם מספרים אותו לרבי שמעון בר יוחאי, שיש איזה בת מלך אחת מאוד מאוד רצינית, מאוד מבוקשת, והיא בעצם מאורסת למשה רבנו בכבודו ובעצמו, והם היום אמורים להתחתן, אבל הם עוד לא התחתנו, והיא יושבת לה על מגדל שפורח באוויר. ואי אפשר להגיע למגדל הזה כי יש איזה נחש מאוד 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 רציני. והנחש הזה פשוט הורג את כל מי שמתקרב לבת המלך. וככה מספרים לרבי שמעון בר יוחאי שהוא גם הרג את אדם הראשון ובעצם הוא הרג את כל האנשים שאחריו. בעצם מבחינה מסוימת הוא הרג את כולנו. וכדי להגיע לבת המלך צריך להרוג את הנחש. הנחש הוא מרמז על עולם החוויה. נחש בארמית זה חיוויה. עולם החוויה שאני חווה, הדברים שאני חווה ביום יום, כל החוויות האלה, חוויה זה דבר מדהים. זה דבר נפלא. מתי זה דבר כואב? ברגע שאני לא מצליח להפריד את החוויה מהאישיות שלי. ברגע שאני לא מפריד את החוויה מהאישיות שלי, היא יכולה ליצור חקיקות לא טובות בתוך העצמות שלי. והתיקון לדבר הזה, הוא בעצם להרוג את הנחש. להרוג את הנחש, הכוונה להצליח לראות את החוויה. כשאני רואה בן אדם, והבן אדם הזה מעלה לי את הסעיף, ואני פתאום קולט שהוא מזכיר לי איזה מישהו שבכיתה זין היה מציק לי, זה נקרא להרוג את הנחש. עד שאני לא מבין שזה, הילד הזה בכיתה זין, הוא כבר, לך תדע מה נהיה איתו, הוא כבר גדל והתבגר ועבר את המסע שלו, והבן אדם הזה שנמצא לידי, הוא לא קשור אליו בכלל. הם רק יש להם, הם מוצאים אותה שין מהפה. יש להם אותה שין ומזכירים לי אחד השני. אבל זה לא אותו בן אדם. יש להם נקודה דומה, הם שניהם אומרים באותה צורה שלום עליכם, משהו כזה. עם שין. ברגע שאני מצליח להפריד את החוויה מהמציאות, אני הורג את הנחש. זה פלא גדול. כי כל עוד אני לא הורג את הנחש, אז קורית פעולה הרבה יותר עצובה. הנחש הורג אותי. אני שמה, בגיל אחר, מתפקד בצורה ממש לא הוגנת כלפי הבן אדם שנמצא מולי, ולחלוטין לא רואה אותו.
בעצם המרירות הזאת, שאני מתקן אותה בכוח המרור, היא שאני שם בעצם הסתכלות בחזרה, אני מתחיל לשים תשומת לב לכיוון הקיבה שלי, לכיוון מערכת העיכול שלי. אני מסתכל ואני רואה איך הבן אדם הזה מתעכל בתוכי, איך המערכת יחסים הקבועה הזאת נעכלת בתוכי. יש לנו תפילה גדולה להחזיר בעצם את האמון גם לחך וגם למערכת העיכול, שהמרירות בעצם שנמצאת היא תקבל בחזרה את הטוב שלה, והדברים יחזרו לשורש שלהם. השיר הבא הוא שיר שהוא גם חצי סיפור. זה שיר שיצא לי בליל הסדר אחד אחרי 4 כוסות. כן, פלא גדול. זה, כן, אני מכיר את זה, כן. פתאום ירד לי הפירוש של המזמור הנפלא, חד גדיה. ובעצם, איזה יוסף, אני שמה, כיף, אין לי בעיה. אין בעיה, אני רואה אור. זה נשמע כמו מוות קליני. אבל לא, לא מפריע לי, זה בסדר. חד גדיה. תענוג. גדיה זה גדי. גדי אחד שקנה לי אבא בשני זוזים. את הגדי אכל החתול, סיפור לא סימפטי. את החתול אכל הכלב, נשך הכלב. את הכלב היכה המקל. את המקל שרף האש. את האש קיבו המים. את המים שתה השור, הפרה. את השור שחט השוחט. את השוחט הרג מלאך המוות. את מלאך המוות הרג הקדוש ברוך הוא. גדיה זה גם גדי, אבל זה גם מזל, גדה. גדה, בארמית זה מזל. המזל שמשתלשלת ממנו הנשמה הקדושה. כל אחד מקבל את ה... עם המזל שלו משתלשל למטה. זה הולך ככה. חתכת מזל, חתכת מזל. חתיכת מזל, חתיכת מזל, שקנה לי אבא בשתי תזוזות, רצוב השוב, בשוב ורצוב, בשתי תזוזות. והגיע החתול, מיהו, ושרת לי את המזל שקנה לי אבא בשתי תזוזות, למעלה ולמטה ולמטה ולמעלה, בשתי תזוזות. יום אחד נפתח לי הלב, רוף רוף, הלב שהכיל את הסריטה, הסריטה שסרתה לי את המזל שקנה לי אבא בשתי תזוזות, חד ידיה, חד גדיה. חתיכת מזל, חתיכת מזל, שקנה לי אבא בשתי תזוזות.
אחרי שנפתח לי הלב יום אחד התעוררו אצלי רגשות אשמה, רגשות אשמה היכו לי כמו מקל על הלב, הלב שהכיל את הסריטה, הסריטה שסרטה לי את המזל שקנה לי אבא, שקנה לי אבא. ביטרי זוזה יום אחד התעוררה בתוכי אש התעברה, הבערה הזאת הגדולה שהשכיחה לי מכל רגשי אשמה, אשמה שהקטה לי על הלב שאכל את הסריטה, שהכיל את הסריטה שסרטה לי את המזל שקנה לי אבא בשתי תזוזות, בפנים ובחוץ, חיצוני ופנימי. אז באותו יום התעוררו אצלי מי המחשבה, המחשבה מקררת את בערת המידה, את עבירת המידות הזאת שמשכיחה לי מכל פיסה של מצפון, הזכירה לי שהכל התחיל בגדי אחד תמון, והכל היה שם באחד גד יא, אלוהים אחד, וכך גם גד אותיות יא. יום אחד נפגשתי עם התורה מום, התורה הזאת היא ידעה מה לעשות עם כל תבנית המחשבה, המחשבה שקיררה לי את בערת המידה, בערת המידה שהשכיחה לי מכל פיסה של אשמה, האשמה שהקטה לי על הלב שהכיל את הסריטה שסרטה לי את המזל שקנה לי אבא. ביטרי זוזות, ביטרי זוזי, אז באותו יום התגללת לפניי תורתו של משיח, תורתו של משיח שחטה לי כמה וכמה פרות קדושות, הדברים פתאום לא היו נראים בעיניי כמו אמת של שחור ולבן בלבד, אלא הצבע הצבעוני הזה הפך אותי למיוחד, והכל התחיל והשם אחד ושמו אחד, חד גדיה, חד גדיה. תודה רבה, השם ישמור אותך. חד גדיה, חד גדיה. חד גדיה. חד גדיה. הלמידה שלמדתי התנתקה קצת יותר מדי, התנתקתי מלדעת, מלהיות ולחיות ודי, לרגע חשבתי שהבנתי ואז פספסתי את הכל ומצאתי את עצמי מאבד את הטעם מהיום יום. והכל התחיל שם מגדי אחד.
יום אחד אבא פתח את התריסים, הוא עיר אותי בחיבוק גדול ובמבט מקסים. היי בן, הוא אמר לי, ישנת הרבה מאוד זמן, הגיע הזמן לקום ולזוז קצת כדי לקנות את הגדיש שלך, כי עדיין לא זזת, רק תזוזה אחת. חד גדיה, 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 חד גדיה. חד גדיה. דזבינה בא ביטרי זוזי. חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה. ביטרי זוזי. תודה רבה.